אחרי זה עבודות חשמל, תיקון דודי חשמל, כל עבודות החשמל הבית, לדירות, מוסדות ובתי עסק. במקרה של עכשיו יש לנו פה דוד חשמל. הדוד הוא בסדר, אבל פשוט מאוד יש לו בעיה. הכבל, אם זה בניין ישן מאוד, הכבל אתם יכולים לראות שהיה מגיע מפה. פה מתחת בין הדירה לבין המקום הזה, הכבל היה מקצר, ואני מחליף את הכבל לחדש. זה הדוד. טוב, נחליף לו כבל והוא יעבוד כמו שצריך. בדקתי לו גוף חימום, בדקתי לו הכל, הוא בסדר גמור. רק הכבל קיצר, אנחנו נחליף, נעשה מהגג כבל חדש עד לדוד. שבת שלום. אחרי זה עבודות חשמל, חשמלאי מוסמך, כל סוגי עבודות החשמל, לוחות חשמל, שדרוג לוחות חשמל, תיקון קצרים, תקלות, בנוסף טכנאי מכונות כביסה, מייבשים ותנורים. שבת שלום, בשורות טובות.